שלום יוטיוב, כאן נמצא רועי ואני עכשיו בפרק משחקים הנגר גיים עם חברים, פרק 8, סליחה. אז כאן לא נמצא יובל עושה, מצטער שלא יכולנו לצלם הרבה, והנה התחלנו. מי ששואל למה אין לי כלום, לא עשיתי קיט, אתם תראו עוד רגע. שיט, אני חייב נשק. כי אני כפול מגנים. ייי, מגנים. בן אדם, תשאיר לי ספר לפחות. Yeah, somebody. אמן, ויש פה חרב, אמן. יש, מזל לא הולך המטוס. איזה פרייר. הללויה, הללויה. שעמם לי. טוב, יש חרב סוף סוף. פרוטקשן אחד של פאוור. אז זה לא משנה. יש דיימונד. טק. ואנחנו בדקה 47 של הסרטון. ואין לי מושג למה אמרתי את זה. יש תיבה ניידת, שיקוי ריפוי. טק. עוד תיבה ניידת. אוקיי, בקיצור חברים. וואט, למה זה לא חי? נו. לא צריך. יש, נראה לי אני הולך לנצח במשחק הזה. כמו כל המשחקים. עוד תיבה ניידת, וואו. כמה תיבות ניידות במשחק. אם יוצא לי פה עכשיו עוד תיבה ניידת, אין לי מושג מה אני אעשה. נו כבר. חרבות של אבן. מה אני אגיד לכם? וואי, לא, למה זרקתי את זה? אם יוצא לי צ'סט מדיימונד אני מלך. 5 TNT, אני נוב. יש. טק. אוקיי, לא, פה יש לנו תקה. יש. הנה, פה זה המקום שאני יכול להתקע. אוקיי, עכשיו אני אשים פה. טק. לא. איי. תעלה את הכל. יופי. אין לי כוח, סיכוי לזור. יש תיבה ניידת, כאילו, מה קורה פה? כמה תיבות ניידות? דקה, אני אלך לאזור התיבות,
עוד תאיבה ניידת, כאילו מה הקטע? נו כבר, למה תמיד יוצא מזה? לא יודע, אבל אני אוהב לראות את זה שזה גדול, אז אני אחכה. יש פה תאיבה גם ברצפה ולא ידעתי? מה יצא לי? אוקיי, בקיצור אני כאן עד עצמי. יאללה, נשים בבקבוק הזה, כזה. טק, טק. אם אתם שומעים רעשים, אז תתעלמו מזה, זאת פשוט אחותי מדברת ומדברת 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 ומדברת. אחותי אוהבת לדבר. אוקיי, יש פה מישהו בתוך הבית הזה. And kill. 10 דיימונד? הוא משוגע הבן אדם הזה. למה אני שומע? כן, כל הבית נשרף. רגע, אני צריך לדק פה. מה הוא שם בתיבות? מה, הוא רציני? עדיף לזרוק את כל זה קרב איירון לא צריך, דיימונד לא צריך, יש לי כבר מקלות, מה אני צריך מקלות? וואו, כמה חצים. קרפטינג טייבל. רגע, איזה מהירות זה? אופי, מצוין, 2. יש גם בית שאני רוצה ללכת. זה זמן של 30 שניות, לא! אז יש פה קרפטינג. אם יש פה ניצלתי. אני חייב למצוא קרפטינג טייבל ומהר. נראה לי יש פה, אני חושב שראיתי. 10 שניות דדמאץ', נו. 5, 4, 3. What? אוקיי. אוקיי, אני רואה הם בתים. אוקיי, הרגו אותי. כמעט יכולתי לנצח. טוב, לא נורא, נו. בואו נראה את הדברים, בואו נראה את הקרב לפחות. ניתן לכם שקיפות, הנה. קדימה. קדימה, קרב, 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 קרב. יאללה, אז אם איירון מנצח. טוב יוטיוב, בזה אנחנו גומרים את הסרטון. אם אהבתם תנו לייק וסיים, לא אהבתם תנו דיסלייק, בבקשה אל תקנו. יאללה, ביי!